שלום לכולם, אני סגי, ואנחנו נפתח את הקופסה ונעשה סקירה לטאבלט של חברת טקלס, הדגם P80X, טאבלט שהוא מאוד מאוד משתלם, המחיר שלו הוא זול ויש לו נתונים ממש טובים, והוא אמור גם לתת עבודה טובה, כי יש עליו גם הרבה ביקורות טובות, אבל האם הוא יהיה באמת טוב? בואו נגלה ביחד, פתיח ומתחילים. אז את הטאבלט של חברת טקלס, דגם P80X, הזמנתי מאליקספרס, הוא עלה לי 255 שקלים, הוא הגיע תוך שבועיים. בואו נפתח את הקופסה, נראה אותו, אחרי זה גם נעבור על הנתונים שלו. הזמנתי לו גם קייס, הקייס עלה לי 35 שקלים, כבר נפתח גם אותו. אוקיי, אז זה הקופסה שלנו. והנה הטאבלט שלנו, כבר נגיע אליו, בואו נראה מה עוד יש לנו פה. יש לנו פה תעודת אחריות, חוברות הוראות ו... מה זה? והצטרפות למועדון שלהם אם אתם רוצים, יפה, אהבתי דווקא את זה. וזה בטח המתן, בואו נראה איזה מתן זה. אוקיי, יפה, אז יש לנו כבל טעינה של טייפ C, מעולה. כולל השקע טעינה, יפה, אז יש לנו פה הכל. ובואו נפתח את הקייס, נראה איך הקייס נראה לפני שנעבור לטאבלט. אוקיי, אז זה הקייס, כמו שאתם אומרים גם קיבלנו אותו יחד מגן מסך, שזה יפה, יש לנו גם מתלית לניקוי, אהבתי. כמו שאמרתי לכם, הקייס עולה 35 שקלים, אני שם לכם את כל הכישורים בתיאור של הסרטון, ובואו נעבור למנה העיקרית שלנו, לטאבלט עצמו. זה הטאבלט שלנו. כמו שאתם רואים, הוא ממש ממש יפה וקומפקטי, בואו נוציא לו את הכיסוי. בואו ננסה בינתיים להפעיל אותו ונראה אם יש לו סוללה. אוקיי, מעולה, אז כן, הוא עובד. בואו נעבור על הנתונים שלו, נתחיל מהמסך. יש לנו מסך בגודל של 8 אינץ', מסך IPS ברזולוציה של Full HD, 1280 על 80 פיקסלים. יש לנו מעבד של אוקטקור, IRM, קורטז E55, ולפי מה שרשום הוא אמור להיות מהיר וחלק. יש לנו מערכת הפעלה של אנדרואיד 9, יש לנו זיכרון של 2 ג'יגה רם ונפח אחסון של 32 ג'יגה רום, יש לנו גם אפשרות להרחבת האחסון על ידי כרטיס זיכרון SD, אפשר להגדיל את הנפח אחסון בעוד 128 ג'יגה על ידי כרטיס זיכרון כמו שאמרתי, ויש לנו גם אפשרות לכרטיס SIM, מה שאומר שהטאבלט הזה יכול לשמש גם כמו טלפון וגם פועל בטכנולוגיית של 4G, שיחסית לטאבלט זה מעולה. יש לנו סוללה של 4200 מיליאמפר, הסוללה אמורה להספיק לנו לכ-10 שעות של שימוש. יש לנו פה מצלמה קדמית של 0.3 מגה פיקסל ומצלמה אחורית פה של 2 מגה פיקסל. מצלמות בטאבלט בדרך כלל זה לא הצד החזק, אבל אנחנו כמובן נבדוק גם את זה. יש לנו רמקול מובנה, רמקול אחד, לא רמקולים סטריאופונים, שגם זה בדרך כלל לא הצד החזק של טאבלטים, הרמקולים בדרך כלל מאוד פשוטים ולא טובים, אבל גם את זה נבדוק. בואו נבחר עברית, כמובן שיש עברית, כי הטאבלט עובד כמו מכשיר אנדרואיד, אז יש לנו פה את כל השפות, איזה שפות שאנחנו רוצים יש פה. בואו נמצא את העברית שלנו. הנה היא. והתחלנו. אוקיי, אז יש לנו פה את כל ההגדרות וכל החיבורים. אז כמו שאתם רואים, הטאבלט נראה ממש יפה. אני אהבתי את הגודל הזה, גודל של 8 אינץ', זה נראה לי גודל בדיוק מה שצריך, לא יותר ולא פחות. ואת האמת, הוא נראה ממש יפה. בואו נשים אותו רגע בקייס ונראה איך זה נראה עם הקייס שלו. אוקיי, אז ככה זה נראה בקייס. כמו שאתם רואים, זה ממש מגן עליו טוב. ואפילו זה שגם של טקלסט, אז קרה שיש לנו קייס מקורי של החברה וזה נראה ממש טוב וגם ישמור לנו עליו. אז אין ספק שהטאבלט הזה מאוד מאוד מסקרן, הוא נראה מאוד מבטיח על הנייר, אבל אם הוא יהיה טוב באמת, בואו נעבור לסקירה ונגלה ביחד. אז אחרי שימוש של שבועיים בטאבלט של חברת טקלס, דגם P80X, זה מה שאני חושב עליו. נתחיל מהמראה והעיצוב שלו. הטאבלט נראה די סטנדרטי ודי דומה לרוב הטאבלטים שקיימים היום בשוק. הוא קטן וקומפקטי ויחסית קל, אז קל שנוח להשתמש בו. לדעתי הגודל הזה של ה-8 אינץ' הוא מעולה וממש מספיק, וגם מאוד נוח להחזיק אותו בגלל שהוא לא ממש גדול, הוא גם לא כבד. ואם כבר מדברים על המסך, אז האמת הוא ממש טוב ונעים לעין, ממש נוח וברור וחד, ונעים להסתכל עליו, הצבעים די חדים וברורים, והוא ממש לא מרגיז זול.
יש לנו גם מערכת הפעלה של אנדרואיד 9, שאולי זה נשמע קצת ישן, אבל זה בכלל לא מורגש בשימוש, ויחד עם המעבד שלו, הטאבלט ממש מהיר ומגיף טוב, והוא בכלל לא איתי, וגם לא היו לי תקיעות, אפילו אפשר לשחק בו משחקים. שיחקתי בו הרבה משחקים, כדי באמת לבחון אותו, לראות אם הוא באמת מצליח לעמוד בזה, והוא עמד בזה בגבורה. הצלחתי לשחק בכולם, כמובן שלא תהיה לכם את הגרפיקה המושלמת, או רמת הפיקסלים הכי גבוהה, אבל כן אפשר לשחק איתו, ואפילו ליהנות ממשחקים בכיף, וגם הזיכרון של השתי ג'יגה מספיק פה, והחסון הוא של 32 ג'יגה. בינתיים הוא מספיק, אבל בכל מקרה יש אפשרות להוסיף כרטיס זיכרון עד 128 ג'יגה, הזכר שמבחינת החסון אנחנו מסודרים. עוד יתרון פה, יש לנו גם מקום לכרטיס סים, אבל זה מצריך מתאם, מה שאומר בעצם שהטאבלט הזה יכול לתפקד כמו טלפון וזה עובד טוב. אמנם כמובן שזה לא יהיה נוח לדבר איתו, אבל להשתמש בו לוואטסאפ או לדברים בסגנון הזה זה מאוד מאוד נוח. ונעבור לסוללה שלו. יש לנו סוללה של 4200 מיליאמפר, הסוללה הספיקה לי לכ-9.5 שעות, וטעינה לקחה לי משהו כמו 3 שעות, הטעינה מתבצעת על ידי כבל טייפ C. ונעבור לרמקול של הטאבלט, הוא די בינוני כמו שצפיתי, אבל הוא לא גרוע. בואו נראה סרטון וככה תוכלו להבין על מה אני מדבר ובדיוק להבין את האיכות שלו. שאמור לשלוט על הכל חוץ מהווליום, יש להם סוללה שאמורה להספיק לנו לכ-4 שעות של מוזיקה, ויחד עם הקייס היא אמורה להספיק לנו ל-24 שעות של מוזיקה. ככה זה נשמע בהכי גבוה. בגלל שהן נכנסות לתוך האוזן, הסיליקון הזה בעצם נכנס לכם לתוך האוזן, ובעצם מותם את האוזן, אז ככה שאתם תקבלו איטום מרוב רעשי הרקע, שזה בעצם סוג של סינון רעשים דינמי. יש להם הגנה מפני זיעה, הן מתאימות גם לאייפון וגם לאנדרואיד, אמור להיות להם את הפופ-אפ שמראה את אחוז הסוללה, כמובן שזה עובד רק באייפון. כמו שאומרים, זה לא רע, שומעים די בסדר, ויחסית לטאבלט הרמקולים פה לא רעים בכלל, אפשר לראות איתם סרטים וגם לשמוע מוזיקה, אז ככה שזה יתרון. ונעבור למצלמות של הטאבלט. המצלמת סלפי שלנו היא של 0.3 מגה פיקסל, וכן, כמו שזה נשמע, זה לא הכי טוב. והמצלמה האחורית היא של 2 מגה פיקסל, היא אמנם הרבה יותר טובה מצלמת סלפי, אבל עדיין היא די בינונית. ובכלל רוב הטאבלטים המצלמות זה לא הצד החזק שלהם. אז לסיכום, הטאבלט של חברת טקלס דגם P80X הוא טאבלט ממש טוב, הוא מאוד מאוד משתלם, המחיר שלו ממש זול וקשה להאמין שהוא לא כל כך זול כי הביצועים שלו ממש טובים. אני ממש אהבתי את הגודל שלו, 8 אינץ', הוא ממש נוח בידיים, הוא לא גדול מדי ולא קטן מדי. המסך שלו גם ממש טוב, רואים ממש טוב וברור וחד, וגם אפילו הרמקולים שלו לא כאלה רעים. כמובן שהמצלמות לא משהו, אבל זה טאבלט, בדרך כלל בטאבלטים אפילו הרבה יותר יקרים, המצלמות לא כאלה טובות. חוץ מזה, כמו שראיתם, אפשר גם לשחק איתו משחקים, אפשר גם שישמש כמו טלפון, כי יש לו מקום לסים, אזכר שאני מאוד מאוד ממליץ עליו, כי הוא נותן פה תמורה ענקית למחיר הזול שלו. אני שם לכם את הקישור בתיאור של הסרטון, מקווה שאהבתם את הסקירה. אם אהבתם, כמובן תשכחו לתת לנו בלייק, וגם תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון. כי בקרוב הולכות לעלות הרבה סקירות חדשות על הרבה דברים, הרבה מוצרים מגוונים, כל מיני דברים, לא רק אוזניות כמו שאנחנו רגילים, הרבה הרבה דברים שונים. ואני אראה אתכם בסרטון הבא, שיהיה לכם יום קסום ורק טוב. ביי!